שלום, אנחנו גיל, עמית, טל ונירית, סטודנטים לווטרינריה. בסרטון זה נספר לכם קצת על חוש השמיעה של הפרה. אלו הם חלק מהרעשים היומיומיים אליהם נחשפת הפרה ברפת החלב הממוצעת. פרות שומעות שונה ביחס לבני האדם, ובעלות רגישות שונה לתדרים שונים. האדם מסוגל לשמוע תדרים שבין 20 הרץ ל-20 קילו הרץ. לעומתנו, פרות שומעות בין 23 הרצים עד ל-35 קילו הרצים. בגרף שלפנינו בדקו את שמיעת הפרה. לפי עוצמת הרעש שהיו צריכים להשמיע בכדי שהפרה תגיב. בציר ה-Y, עוצמת הצליל שהושמע, ובציר ה-X, טווח התדרים. ניתן לראות כי הרגישות המרבית של שמיעת הפרה נעה בין חצי קילו הרץ ל-16 קילו הרץ, עם הרגישות המקסימלית ב-8 קילו הרץ. שם הפרה הגיבה לעוצמת הקול הנמוכה ביותר. ישנם רפתנים הנוהגים להוביל את הפרות בעזרת שריקות. תדר השריקה הממוצעת נמצא בחפיפה עם טווח השמיעה הרגיש של הפרה. משמע, פרות ברפת נחשפות לתדרים שהן רגישות אליהן. הצלילים שנשמעו בתחילת הסרטון היו ניסיון להתחקות אחר האופן בו פרות שומעות צלילים הנשמעים ברפת ביום יום. כעת, לצורך השוואה, נשמיע כיצד האוזן האנושית שומעת את אותם הצלילים. קיימות הוכחות על כך שישנם רעשים המפריעים לבקר משמעותית יותר מאשר לבני אדם. כעת נציג לכם כיצד הרעשים הקיימים בסביבת המחיה של הבקר גורמים מצב של עקר, המוביל לירידה הן ברווחתם והן ברווחיות הרפת. על פי מחקר שבוצע על ידי ויינרט בשנת 1999, נבדקו מדדי עקה בעגלות אשר חלקן קיבלו טיפול שקט, לעומתן קבוצת פרות שקיבלה טיפול רועש שכלל צעקות בני אדם ורעשי מוטות ברזל. בגרף ניתן לראות את המדדים, קצב לב תזזיתיות, אשר נמדדו בפרות של הטיפול השקט. כעת אנו רואים את ההשוואה של אותם נתונים לטיפול רועש. ניתן לראות שבטיפול הרועש המדדים גבוהים יותר, כלומר הרעש מגביר עקה בפרות. בניסוי שהוצג בספרה של טמפל גרנדין, השוו בין עלייה במשקל גוף לחשיפה לעוצמות קול שונות. נמצא כי הקבוצה שנחשפה ל-100 דציבל הראתה עלייה מתונה יותר במשקל הגוף, לעומת קבוצה שנחשפה ל-75 דציבל. כלומר, חשיפה לרעש משפיעה על הגדילה של הבקר, ויכולה להוביל לפגיעה בתפוקת הבשר. ולמה זה מעניין אותנו שמדדי העקה עלו? מספר מחקרים הראו כי עלייה בקצב הלב ותזזיתיות יתר הם מדדי העקה עבור הפרה, המוביל לשינוי התנהגותה מבעל חיים נינוח לאגרסיבי יותר. כמו כן, עקה גורמת לירידה בתנובת החלב, בקצב הגדילה של הבקר, וכן עלייה במספר מקרי המחלה בקרב הפרות. הימצאות בעל חיים בעקה לא טובה לבעל החיים עצמו, לרפתן, לחולבים ולרפת כעסק. רעש גורר תגובות עקה שבתורן גוררות הפסדים לכל הצדדים במשק. לפי מחקרה של טמפל גרנדין, הורדה של מדדי העקה בכל הנוגע לרעש מעלים את קלות הטיפול והניוג של פרות החלב. להלן מספר דוגמאות. רצוי להימנע בשימוש בקול רם עד כמה שניתן, תוך שימוש בתנועות ידיים נכונות. במידת הצורך, נשתמש בקולות בתדרים נמוכים יותר, למשל צירוף המילים בוי בוי בוי. ניתן לשמן ולגרז שערים, ולשים סיליקון או גומי על גבי ברזלים ושרשראות. מומלץ להימנע מחבטות על גבי שערים, שריקות ודיבור בקול רם. מקובל לחשוב כי השמעת מוזיקה נעימה לפרות ומעלה את תנובת החלב, אך היום מאמינים שהעובדים הם אלו שמושפעים בצורה חיובית ולכן מנהלים יותר ברוגע את החליבה. מפני שהשמעת מוזיקה לא נעימה לפרות, אנו נמליץ לאותן רפתות שמשמיעות מוזיקה בזמן חליבה, להשתמש באוזניה אחת באוזן, ובכך העובדים יהנו ממוזיקה בזמן עבודתם, ורווחת הפרה לא תיפגע. קיימות דרכים פשוטות ופרקטיות שלא דורשות משאבים רבים כדי לשפר את רווחת הפרה ברפת. דרכים אלו יובילו להורדת רמות העקה, עקב כך לעלייה בתנובת החלב ותפוקת הבשר, להורדת סיכויי התחלואה ולהתנהלות נוחה יותר עם הבקר. תודה על ההקשבה וחליבה נעימה.